בוקר טוב. הייתי רוצה להציע שינוי קונספט. נדבר על היום שאחרי המשבר, אבל אני רוצה לדבר איתכם קודם כל על המונח של בטוח מספיק. כולם אמרו פה, משבר סייבר זה עניין, לא עניין של האם, אלא רק עניין של מתי, ובסופו של דבר אנחנו צריכים לדבר על בטוח מספיק, ולאו דווקא על בטוח בכלל, כי אין דבר כזה בטוח בכלל. ובסופו של דבר, אני נוהג לומר שהישבן החשוב ביותר הוא קודם כל הישבן שלי, לאחר מכן של יתר האנשים. ולמה אני אומר את זה? כי בסוף, מה שאנחנו קוראים לו מוטיבציית ישבן גם גורמת לאנשים לעשות את הדברים הנכונים בארגונים שלהם. בואו רגע נשנה זווית ראייה. הרי הקונספט של משברי סייבר, זה כל הסיפור של טיפול במשברי סייבר, זו דוקטרינה מאוד מאוד חדשה. היא הגיעה בטיפול במשברים רגילים, היא הגיעה ממוד של טכנולוגיה, הגיעה ממוד של מסע ומתן. לא מעט חברות ניהול משברי סייבר טובות, הם נוסדו לידי אנשים שהגיעו מהמום, ובאיזשהו מקום זה טיפה שזנה וקשקש בכלב, ואני אסביר למה. כי משבר סייבר הוא קודם כל במהותו אירוע ניהולי. הוא אירוע ניהולי, מכיוון שבסופו של דבר האחריות היא לא של מנהל משבר הסייבר. היו מקרים שהגעתי למשבר סייבר ועניינו לא מעט משברים גדולים כקטנים, והמנכ״ל קם ואומר בוא תשב, שום פנים ואופן לא. אתה בעל האחריות, אתה בעל הסמכות, אני רק יועץ. אבל הואיל וזה משבר ניהולי, אז צריך לראות אותו בעיניים הניהוליות. כי המגרש הבא, אחרי שנגמר המשבר, הוא בעצם בית המשפט. ובואו רגע נדבר שנייה על ניהול משברי סייבר בספקלריה הזו דווקא. אז קודם כל, לדעתנו, ניהול צוות הפורנזי כאמור שיעשה על ידי עורכי דין פורנזיים שמטפלים בהם מלמעלה. למה? הסיבה נורא פשוטה. אנשי הפורנזיקה, אנשי היער, הם הופכים להיות עד מספר 1 ועד מספר 2, או עדה מספר 1 בחלק מהמקרים, בבית המשפט, בתביעה הייצוגית, כנגד אותו ארגון. לכן צריך שהפורנזיקה תהיה פורנזיקה שבסוף מקבלת כיסוי של, אני אביא את המצגת לכולם, אין צורך לצלם, או מקבלת בעצם כיסוי של חוות דעת משפטית שבסופו של דבר באה ואומרת ונותנת למקבלי ההחלטות את האפשרות להחליט בתוך האקוסיסטם המשפטי הזה. צריך להבין שמתחיל משבר הסייבר, מתחיל תהליך כתיבת כתב ההגנה הארגוני של היום שאחרי. מכיוון ששבועיים לאחר מכן, פלוס מינוס, בוא נגיד בדרך כלל משבר הסייבר מתחילים ב-50 בלילה, 6 בבוקר, אז אחרי שבועיים וקצת ביום ראשון שלאחר מכן, או ביום שני, אחרי שכבר מתעוררים באירופה ובאמריקה, אתם פתאום מגלים שכולם הלכו, הניירות עדיין נפים באוויר מהסופה שהייתה פה, אבל שום דבר עדיין לא קרה ולא יסתדר לכם, רק מתחילים את העניין הזה. ולכן כתב ההגנה נכתב לא רק בארגון עצמו, אלא נכתב גם כן לגבי הרגולטורים מסביב. זה יכול להיות מערך הסייבר הלאומי, זה יכול להיות רשות הפרטיות, אבל זה גם יכול להיות לדוגמה משרד התקשורת, זה גם יכול להיות רשות הצרכנות, זה יכול להיות הרבה מאוד גופים שבסופו של דבר האאוטקאם של מה שהם יעשו לכם ביום שאחרי המשבר הוא קריטי. ולא דיברנו עכשיו על הטובים הייצוגיים. עכשיו יש כאלה שבאים ואומרים אוקיי, פרטיות, סבבה, אז נקבל דוח, נקבל כנס, נקבל עכשיו רשות הפרטיות לאחר שהם מינו סגן ניצב פעילה להיות ראש מערך האכיפה שלהם, אז הם יותר נשכניים מקודם, אבל עדיין לכאורה נמר בלי שיניים. אז לא, מכיוון שמה שאומרת הרשות הוא נספח מספר אחד בכתב התובנה ייצוגי כנגד הארגון שלכם. ולכן יש לזה משמעות, משמעות לא קטנה. בנוסף לזה, משברי סייבר אינם רק כופרה. דיברו פה הרבה מאוד על כופרה וזה נכון, אבל משבר סייבר זה הרבה הונאות מנכ״ל, הרבה ירוד של כספים. משברי סייבר הם דלף של מידע, משברי סייבר הם עובד ממורמר שתוקע לך את המערכת, או לדוגמה, במשבר סייבר שניהלנו לא מזמן, מדליף את המרג'ינים של הפרופיט, את שולי הרווח של החברה לחברה אחרת, אגב, מכרז מאוד מאוד גדול בשירות המדינה. הדברים האלה כולם משברי סייבר וצריכים לתפור להם את התוכנית שלהם לפי המידה שלהם, ולכן גם כן איתור והשבת נכסים הוא חלק מהעניין. והדבר החשוב ביותר, כשאתה מחזיק את המקל ורץ איתו בריצת שליחים, אתה כבר חושב על המקום שבו אתה מעביר אותו למי שרץ אחריך, שזה עורכי הדין הרגילים
לא המשברים של הארגון, שזה אנשי הטכנולוגיה הרגילים של הארגון, שזה המנכ״ל או המנכ״לית של הארגון שלוקחים את המקל וממשיכים איתו הלאה. צריך להבין שמשבר סייבר, בניגוד למשברים אחרים, לדוגמה, קחו את נניח משבר של קבוצת אוכלוסייה בגלל שמישהו היה בהפגנה, סתם מקרה היפותטי. זה משבר, אבל גודל העצבות במשבר שכזה קטן בהרבה מאשר במשברי סייבר, כי משברי סייבר אלו גלים שיכולים להטביע לכם את הארגון, וזו בעצם הבעיה. גם שאתה בחברה ממשלתית, גם שאתה בארגון ממשלתי, העצבות מאוד מאוד גבוהות ומאוד חשובות. איך רואים את זה? זה דוגמה, שני אירועים, אירוע שירביט ואירוע אטרף. באירוע אטרף אני, הדס ואני, השתתפנו בניהול של האירוע בכיסא המשפטי, וכתבנו כתב ההגנה תוך כדי. שירביט נמכרה 30% מערכה לאחר שנה ומשהו, ועוד שילמה קנס של 10 מיליון. לעומת זאת, אטרף, אם תסתכלו רגע במה שקרה לאחר מכן, אטרף חוזר לפעילות. עכשיו, למה? זה לא שהיינו חכמים יותר מאחרים, אלא בגלל שאתה חושב על הדברים עוד בזמן ההפקה שלהם, עוד לפני שהם קורים כאוטקאם של משבר הסייבר, אתה כבר אז עובד על זה. מכיוון שמה שיכריע את ההישרדות של הארגון, זה בעיקר החזית המשפטית. והנה שתי כתבות שונות, שירביט 10 מיליון, לאחר שהיא נמכרה ב-100 מיליון במקום ב-400, ואטרף של כותרת סוף לשמונות, האם אטרף דייטינג חוזר, כן, הוא חוזר. הוא חוזר מכיוון שהם לתוך 5 תובנות ייצוגיות נשארה אחת שגם היא נפלה בימים אלו. למה? כי אתה מנהל את המשבר בראייה של מה שיקרה בסופו. חבות אזרחית, אתם רואים כאן לדוגמה, יש הרבה דוגמאות שאוהבים לתת בנוגע לחבות האזרחית שנושא המשרה בארגון. סיסו זה תפקיד קשה. הוא לא רק קשה כי כולם בארגון שונאים אותך, הוא גם קשה מכיוון שאתה בסופו של דבר תהיה הראש הראשון שיבואו כדי לערוף אם וכאשר יקרה משהו. עכשיו, החבות האזרחית נופלת קודם כל במגרש של הסיסו, אבל היא גם כן מגיעה לפעמים הרבה יותר למעלה, כמו שאתם רואים בכתבות שמאחריי. החבות הפלילית אף היא נמצאת פה. כולם מדברים על וסטמו ומה שהיה שם מבחינת העונש, אבל זה לא לבד. אתם רואים שב-2020 גרטנר כבר אמרו, שב-2024 כבר תהיה חבות פלילית. זה כבר התחיל הרבה לפני ממה שהם החזו, וב-2022 אתם רואים שכבר יש liability של דירקטורים שלא בדקו את תוכניות הבטחת המידע כמו שצריך בארגון, ובסופו של דבר קרה אירוע וחזרו אליהם. עכשיו בואו תחשבו האם ביטוח החיות המקצועית שלהם כדירקטורים, או של כל אחד מהאנשים פה כנושא משרה בכירים בארגונים, באמת יחזיק למעמד ביום פקודה. לא בטוח שהביטוח הזה יחסה אותם לצורך העניין. חובות רגולטוריות רואים מאחרי, אני לא צריך להוסיף, אתם מכירים את כל חוקי הפרטיות, מכירים את ההכנסה בדלת האחורית של תיקון 15 לתוך חוקי הפרטיות הישראלים. כל אירופה נכנסה אלינו בהנחה, ויש דברים שקשורים לאירופה. יודע, אתה חשוב לי פחות. אז הדברים האלה אומרים שבעצם כיום, גם הלל יפה לדוגמה, בהנחה ויש לו חולים אירופאים, עובד בזירה בינלאומית, בלי שבכלל חושב על העניין הזה. לכן, קו ההגנה המרכזי שלכם הוא מה שנקרא ה-BJR, ה-Business Judgment Rule. אם אתם עובדים בצורה מיודעת, אתם בודקים מה אתם, את המידע שאתם לפיו אתם מחליטים, אתם פועלים בתום לב ואתם פועלים בצורה סבירה, זה קו ההגנה שלכם. ולכן האסטרטגיה צריכה להיות safe enough, כי safe אין. למה safe enough? אתם רואים כאן בעצם את כל הדברים שאנחנו עושים, שיגרמו בעצם להגנה על נושאי המשרה ועל הארגון עצמו בסופו של דבר. תודה רבה.